היי, תודה שהצטרפתם. ברור לנו שבתכנון לא אחת אנחנו נדרשים לעמוד במספר תקנות בו זמנית. למשל במשולש שטח, רוחב, גובה. לצורך העניין, בכל נקודה שיחשיב כחלק מהשטח המינימלי, צריכים להיות הרוחב והגובה המינימליים, גם כן לאותה פונקציה. בואו נראה את זה בצורה פשוטה בחדר מגורים. אז אני אתחיל מתוכן העניינים, שטח. פה מזכירים לי בהתחלה שהמדידה נעשית בגובה 120 סנטימטר מריצוף, איך אני אמדוד פה. והנה כבר בהתחלה יש לי חדר מגורים, 8 מטרים רבועים, רוחב מינימלי 260, וגובה מינימלי 250 סנטימטר מרצפה. אז נעשה חישוב פשוט, 8 מטרים, נחלק ל-2.6 זה הרוחב המינימלי, אנחנו מקבלים שהאורך המינימלי, אם אפשר לקרוא לזה כך, הוא 3.08. אוקיי, אז הנה מימדי החדר הבסיסיים ביותר, 260, 308, 250, גובה, שטח הרצפה, 8 מטרים רבועים. נהדר. בחיים יש נטייה להסתבך, כמו שאנחנו יודעים. אז בואו נסדר עצמנו איזושהי הפרעה פה בתקרה, ונניח שהיא עד פה. עכשיו, ברור לנו שהיטל ההפרעה אינו עומד במניין השטח המינימלי, כי אין לו את הגובה המינימלי. אבל חשוב להבין שגם האזור הזה, לצד ההפרעה, אינו עומד ברוחב המינימלי. יבואו חכמים ויגידו, רגע, אוקיי, אז זה 143 סנטימטרים, אבל אני בכלל אגיד שזה מימד הרוחב המינימלי שלי. אבל ראינו שבחישוב של 8 מטרים רבועים, ה-260 צריך להיות המימד הקטן. ועכשיו טיפ קטן, אם אתם רוצים לבדוק את עצמכם, תמיד תקצינו את הסיטואציה. בואו נאמר שהיינו מקבלים חלל, שזה חלק ממנו. האם ברור לכם עכשיו שהשטח ברוחב 143 סנטימטרים אינו יכול להיכלל במניין שטח רוחב תקין של חדר? תמצאו פתרונות בהנמכת התקרה בפרוזדור או בשטח אחר סמוך. בואו נראה. אני חוזרת לגובה, ואני רואה שאומנם בחדר מגורים אני לא אוכל לקיים את ההנמכה שרציתי, כי אני חורגת מ-250, אבל אם אני אעביר את ההנמכה לפרוזדור סמוך, מותר לי לרדת עד 205 סנטימטרים. דעו את התקנות, בדקו את עצמכם, שמרו על הלקוחות שלכם ועל עצמכם. בהצלחה.